שלום. שלום. הגעתי להובלות? סיפור סוף. כן. אני צריך להוביל משהו מאוד כבד. מה אתה אומר? אני צריך להוביל... עד איזה משקל אתם מובילים? רק רגע, שנייה. למה? Ну, ма! Давай. Ну да, давай, нехорошо эта сторона. Я ей сказал, это они... 26 это А послезавтра. посмотри, я здесь один, есть работа. Ну, Ага, давай. כן. אני רוצה להעביר משהו כבד מאוד. כן, אני איתך. סליחה. כן. я хочу להעביר משהו כבד מאוד. מה זה, כמה שוקל? 7 טון, זה כבד? כן, בשבילי כן. אני צריך להעביר פיל, מדברים מהגן ספארי. תכניס אותו שם בכלוב, מה זה הדבר הזה? תראה, הלו? כן, כמה שקל פיל? 7 טון. בלי נעליים. ומה הגובה של פיל? הגובה של פיל כשהוא בשכיבה או שהוא עומד? איך הוא ישכב? הוא יעמוד בטח. לא, אני יכול להגיד, הוא מאולף. נו, תכניס אותו לכלוב שם, הוא כל פעם עושה פה... אתה צריך מישהו עם טריילר. הלו? אתה צריך מישהו עם סמי טריילר. לא, אני יכול לבקש ממנו להתקפל גם, הוא פיל מאומן. זה לא בעיה. פשוט אני קצר... אני לא יכול להרים אותו, לא. אני ארים לך אותו לתוך המשאית. זה פיל... איך אתה מכניס אותו? הוא עולה לבד, אני אומר לו, הופ, קלה, הופ, והוא עולה. זה קרה, אני לא... אתה צוחק עליי? לא, אני ממש רציני, זה פיל של קרקס. לא, אני מבין. הופ. זה לא מספיק גדול, לא יכול להרים רק 4.5 גל. אז אתה יודע מה? אל תדאג, אז רגע, חכה שנייה, בוא נגיד, אם אנחנו נקבע עוד שבועיים, אני אעשה אותו בדיאטה חריפה. תכניס אותו לכלוב, נו, נדבר איתך. כל פעם... בסדר, תשים אותו על דיאטה ונעביר אותו בחלקים. אתה יודע מה, עכשיו רציני, אני חושב שאני חושב על זה, בוא נגיד, הוא לא 7 בדיוק. כן. הוא 7, בוא נגיד, 5 טון, זה בסדר, אפשר להעביר 5 טון. 5 טון, עוד שבועיים הוא יהיה עוד 4 טון, אז כן, 4 טון. אני ממש רציני. Ты говорю по-русски. Это нет как бегемот, это хороший פיל. עוד משהו בחור. תגיד לי, אתם מעבירים שימפנזות? שימפנזות, כן. אז בסדר, אז בוא נעביר כמה שימפנזות.